חדשות ספורט יום שישי, 12 באפריל, היום בליגה הלאומית עירונית טבריה ומכבי ארצלין נפרדו בתיקו 2-2. קריית שמונה ניצחה 1-0 את נס ציונה. כפר קאסם הפסידה 1-2 לעכו. כפר סבא ורמת השרון נפרדו בתיקו 1-1. שפע רם הפסידה 1-2 לבני יהודה את שער הניצחון כבש מיקו ממן בפנדל בדקה 95 מכבי יפו הפסידה 1-2 לראשון לציון. נוף הגליל ניצחה 2-1 את עפולה. הפועל רמת גן ואום אל-פחם נפרדו בתיקו 1-1 ואלה הקבוצות ששחקו בלאומית, בלאומית בפלייאוף העליון, כל היתר שחקו בפלייאוף התחתון. ואלה הקבוצות ששחקו בפלייאוף העליון, בפלייאוף העליון של הליגה הלאומית. בני יהודה, קריית שמונה, טבריה, יפו, נוף הגליל, רמת השרון, אום אל-פחם, מכבי הרצליה, וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית. שתי הראשונות בתום העונה יעפילו לליגת העל הראשונה, בני יהודה, 61 נקודות. מקום שני, קריאת 8, 60. מקום של... שלישי, מקום שלישי, טיבריה, 54 נקודות. אתמול ברבע גמר הליגה האירופית, משחק גומלין, אודיה ליברפול, הפסידה 0-3 לאטלנטה. זה ברבע גמר הליגה האירופית. אתמול ברבע גמר ליגת הקונפרנס, משחקי גומלין עוד איום. אולימפיקוס ניצחה 3, את פנרבכצ'ה, פזן ופיורנטינה נפרדו בתיקו 0-0, יורוליג. מכבי תל אביב ניצחה את מילאנו 92-86, ומכבי תל אביב תשחק בפליי אין ביום שלישי. ביום שלישי בסרביה, מול המנצחת בין בולוניה לבסקוניה. המשחק בין וירטוס לבולוניה לבול... לבסקוניה יהיה היום, ומכבי תפגוש בפלייא אין ביום ג' את המנצחת בין וירטוס בולוניה לבסקוניה במשחק שיהיה היום. עד כך ספורט שבת שלום לכולם, כל טוב לדחות.